על דני וילנסקי, רוצה להגיד כמה מילים, אז אולי רק נראה, הנה, אוקיי. טוב, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לפסטיבל סולידריות וקונה זכויות אדם. היה לנו באמת הערב להקטין מקרנת בחורה, בסרט של עידו חן, גם בן בשטף. רוצה להגיד, קודם כל שזה גם סרט אישי מאוד מאוד מרגש ונוגע ב... קצעים של הרבה מאיתנו, נגיד גם כולל אני, שכולנו באיזשהו שלב היינו במקומות האלה. ובאמת, קודם כל תודה לעידו שנתן לנו את הסרט, הייתה לו התלבטות, היה אמור להשתתף בתחרות, אבל הוא קרא קצת מבחינת הדקות, ואני באמת מאוד מאוד שמח שהקראנו אותו. אני רוצה לציין שהסרט הזה, הנושא שלו והסרט עצמו הוא ממש... ב-DNA של הפסטיבל שלנו, כי מצד אחד יש לנו תוכניה, כמו שכולם יודעים, מאוד מאוד עשירה, תוכניה בינלאומית עם סרטים מכל העולם, אבל הנושא הזה של הכיבוש, של מעצרי ילדים, של מעצרים בכלל, הוא נושא שבעצם היה בסיס והיסוד לפסטיבל שאני ייסדתי אותו לפני 10 שנים, ולכן מאוד מאוד היה חשוב לי גם שיהיה לנו את האפשרות להקרין את הסרט של עידו, ואני גם בטוח שאנחנו נחזור לחיים נורמליים יותר, ואז נוכל לארח את הסרט ותידו גם באולם הגדול בסינמטק, ולעשות איזושהי השקה או הקרנת בכורה, נגיד, מול המסך הגדול. אז הולך להיות פה שיחה מעניינת, פאנל מעניין, אז אני לא רוצה להרחיב בדיבורים, אז שוב תודה רבה לעידו על הסרט, תודה לעדי שהיא חלק... אפשר להגיד חלק מצוות פסטיבל סולידר, תודה לכל הצופים שנשארו, ויש פה לא מעט, 30 איש בפאנל הזה, ונשמח להתחיל אותו. ערב טוב. נפלא, תודה רבה רבה לדני וילנסקי, יוזם פסטיבל סולידריות, ממש כיף שאתה פה איתנו. וזהו, ברוכים הבאים להקרנת הבכורה של מגמגם בשטף, של היוצר, במקרה הזה הבמאי, העורך והגיבור הראשי של הסרט עידו חן. לי קוראים עדי משניות, אני מאוד מאוד מתרגשת לקראת השיחה הזאת. אז אני רק באמת אגיד שאנחנו תכף נתחיל, אני ועידו קצת נדבר, יש לי הרבה שאלות על הסרט הזה, אבל אתם מוזמנים כבר מעכשיו, כל אחד ואחת מדי שהוא מרגיש לכתוב שאלות בצ'אט, או להגיד אפילו שאתם הייתם רוצים לשתף ככה באיזושהי מחשבה או שאלה, ממש מוזמנים לעשות את זה תוך כדי השיחה, ואנחנו נשמח מאוד לפתוח אחרי כמה שאלות, בשביל שגם אתם תוכלו לשתף ולשאול את עידו לגבי הסרט. אז זהו, אני רק כן אעשה כזה מין גילוי נאות קטן, למה במיוחד אני מתרגשת מהשיחה עם עידו פה בפסטיבל סולידריות. את עידו הכרתי לפני שנה וחצי בערך, כשחיפשתי עורך לסרט הדוקומנטרי הראשון שלי, וכשמצאתי את עידו זה היה מין חיבור משמיים שבלעדיו הסרט לא היה קורה, והסרט שלנו, תמונת ניצחון, הוקרן בעצם בפסטיבל סולידריות שנה שעברה, אז מבחינתי זה דבר כל כך מרגש ונפלא, שעכשיו אני יכולה להיות פה נוכחת בהקרנה של סרט שעידו יצר. ואני אגיד אפילו שהסרט, בעצם גם הסרט שאנחנו עבדנו עליו, הוא נגע בנושאים דומים במידה מסוימת שקשורים... לתרבות הצבאית בחברה הישראלית וליחס לחיילים בחברה הישראלית, אבל אני חושבת שהסרט הזה מאוד מאוד חידש לי ומגיע לכל מיני עומקים שאפילו עם כל השעות שאנחנו ישבנו ממש ככה הפתיע אותי וגילה לי המון דברים חדשים, אז באמת מאוד מאוד מרגש וכיף. זהו, נתחיל. עידו, אתה מוזמן לפתוח את המיקרופון. אני גם אגיד תודה, גם לחדי, ולדני, פסטיבל האפשרות להקרין,
מבחינתי זה רגע... יש הרבה זמן חסקתי לו. איזה כיף. אז נתחיל נראה לי ישר ככה נצלול כאילו לעניינים. מאוד מעניין להתחיל סרט ממקום שבן אדם בעצם אומר, אני רוצה לספר סיפור על משהו שאני לא זוכר. ובאמת הדבר הראשון שהייתי שמחה לשמוע ממך זה באיזה שלב התגנב עליך הסרט הזה, ואם היה איזשהו רגע מסוים שבו הבנת שאתה מתכוון לצאת למסע הזה. איך זה התחיל בעצם? עכשיו אני מזכר, היה איזה רגע שהייתי סטודנט בשנה א', והיה סרט גמר עם אבא של זיאד. זיאד היה בחור לקראת הסוף שדיבר שהיה בשכים ובאותה תקופה שאני הייתי בצבא. ואבא שלו שחקן, אני מפה סרטים פוליטיים. ראיתי אותו שם, ואז שראיתי אותו, אז משהו נדלק, כאילו, אצלי בזה שכאילו, וואלה, פלסטינים, אני רוצה לעשות פלסטינים, ואמרתי לו שאני רוצה לעשות, שיש לי איזה רעיון, מחשבה, והוא כזה, הוא למוד סרטים פוליטיים, וכאילו, הוא ממש דחה את הרעיון, ומאז אני זוכר שכאילו, ישבתי בראש משהו, שכל מיני רעיונות, שאני צריך לחזור לשטחים, אני צריך לעשות סרט על זה שאני מלא מלא רע. ומשם זה התגלגל, ובמשך שנים פעם חיפשתי מה בעצם אני עושה שם, מה אני מחפש, זה סרט של חיפוש, שלא ידעתי מה אני מחפש. אז בעצם זה מעניין, כי אתה אומר שזה דווקא התחיל ממבט של הצד השני, ולא ממבט כאילו... על הפירס שלך נגיד, או על הצבא דווקא, אלא זה בא הפוך. כן, זה בא הפוך במובן שנפגשתי עם פלסטיני, אחרי הצבא, כן. נראה לי מעניין כן לשמוע קצת כרקע, אפילו שאני חושבת שבאופן מכוון זה לא ממש נמצא בתוך הסרט, אבל כן אם אתה יכול קצת לספר כאילו, מה בגדול היה התפקיד שלך בשירות, אם אתה יכול לספר, וקצת כאילו על השלוש שנים האלה שהובילו אותך לזה? הייתי מתשל קרבי זה נקרא, ועשיתי קורס, למדתי ערבית וחקירות, קורס בסיסי כזה של חודש וחצי, אבל מהבוקר עד הלילה. ובסופו דיברתי ערבית, וכל מיני שיטות חקירה כאלה פסיכולוגיות מיושנות. והייתי מאוד הישגי, אני חושב, רציתי להיות הכי טוב, להצליח בזה, ואז הייתי כזה מה שנכנס לתוך התפקיד הזה. לא, אני חושבת שאתה מדבר הרבה על הכניסה לתפקיד, וזה מתחבר בצורה כל כך קולנועית גם למשחק, יש המון משחקים בתוך הסרט, יש משחקים עריכתיים בתוך הסרט, יש מקומות שאתה בתפקיד שם, וכל הזמן עולה השאלה הזאת שמי שנמצא שם ועושה את הפעולות האלה, אם זה כאילו אתה או שזה בעצם ככה, זה לא, זה דמות שאתה מגלם. כן. אני כל הזמן נראה לי מיני דמיות, אני חושב עכשיו על זה, אני לא יודע, אבל כאילו הסתגלתי למצב, לסיטואציה. בדיוק אני יכול להגיד, הסתגלתי לסיטואציה ורציתי שיהיה לי טוב, לא טוב, מה שאני עושה. אז בזמן תפקיד באמת נכנסתי לדמות כלשהי, שכאילו זה הדמות שפיתחתי בקורס, אני חושב באיזשהו אופן. איך אני צועק, איך אני מאיים, איך אני קורז. הייתי קורז, נראה לי זה מה שהייתי בו הכי טוב, בלקרוז, בקריזה. הייתי, היה לי כאילו, מה ש... לא יכול לעשות את זה ממש, אבל הייתי כאילו
בסרט זה מופיע, אבל זה היה שם צמרמורת בתחושה, זה כמו הולכת קצת עם מלחמה, ויש לך תוצרן וקריאת מלחמה כזאת, ואני הרגשתי צמרמורות שהייתי עושה את זה. כאילו, נכנסים שם עם הרכב, וזה מין כזה... אז כן, זה כמו באמת להיכנס לדמות בשביל לעשות את מה שצריך לעשות בצורה הכי טובה. כן. נכון, זה כמו להיות בדמות. אולי, מעניין אם אולי בגלל זה גם אחרי זה לא זכרתי כמעט שום דבר מהדברים האלה. כן. אז עוד משהו באמת בהקשר הזה שאתה מדבר עליו, או, אתה יודע מה, לפני זה דווקא מעניין אותי לשאול, יש עוד משהו מעניין מאוד שקורה במקביל לעשייה של הסרט, שבעצם אתה כאילו עוזב מקום מגורים קבוע. כן, נכון. זאת אומרת, אתה יוצא למסע ממש, וזה גם קצת קשור לנושא הזה, קצת כמו כניסה לאיזושהי דמות, זאת אומרת, יש איזו התמסרות, כמו שהייתה כאילו מין התמסרות מלאה לדבר, ואני חושבת שנגיד לי זה כל כך נחרט לשמוע אותך מספר נגיד על איך שבכית בצבא כשלא התקבלת לפעולת חיסול הזאת. Yeah. אז משהו כל כך חזק, אז גם הבחירה בעצם כאילו לא, בתור, אני יכולה להגיד בתור יוצרת דוקומנטרית, פשוט הנושא הזה שכשאתה יוצא לצלם סרט אתה כל הזמן במסע, והבחירה אם אתה חוזר כל פעם למקום קבוע או לא, היא גם משמעותית בפני עצמה. כן. אז מה אתה יכול לספר על הבחירה הזאת? לא יודע, אבל זה מזכיר לי שבאמת, זה די קלאסיקה, זה נראה לי לחבר'ה שעברו דברים בצבא, התנודות, ואחרי שתוך כדי שעשיתי את הסרט, אז גם נראה לי, חברים אמרו לי שזה סרט על פוסט-טראומה, וגם בתוכניה כתוב על טראומה, ואני מאוד מאוד משתדל שלא, משתדלתי עדיין משתדל קצת, שלא להיכנס להגדרה הזאת של פוסט-טראומה, כי זה משהו שם, יש כל מיני דעות, כל מיני אנשים אמרו לי, כל מיני דעות, אתה טוב, תיכנס להגדרה הזאת, ויש כל מיני סוגים, ואתה הכל בסדר. אני כאילו מעדיף לא להיות שם, באיזשהו מקום, אבל כן, זה כן, יש כל מיני תסמינים כאילו קלאסיים של מעברים תקופים. זה חלק מהצורך הזה, אני לא יודע בדיוק להסביר אותו, בצורה די פשוטה, פסיכולוגית, את הצורך ל... כאילו כל הזמן חוסר יכולת להישאר במקום, במאבק. אבל צד שני גם זה באופי שלי, נראה לי, אני חושב, אני לא יודע בכי, זה מעניין. וגם אני חושב שיש מקום, אני מקווה גם שהסרט הזה מרגיש, שהרגע הזה שהסרט יסתיים, בלי קשר לצד אומנותי או שום דבר, הרבה שנים חיכיתי לרגע הזה שהסרט הזה יוכל להסתיים, אני עורך 4 שנים בסיזיפיות מטורפת. כאילו, אני באמת אמרתי לחברים, אני לא חושב שסרט נערך יותר שעות מהסרט הזה. כי ערכתי אותו באופן אובססיבי. הייתי עובד בלילה עם עצמי ומוחק בלופים, כאילו. זה היה, כאילו, זה הייתה תרפיה שלי בסוג של, ועל הדרך גם למדתי לערוך. זה ממש, כאילו, אתה ממש מרגיש שהסרט הזה הוא שלימד אותך לערוך? אני ערכתי ממש בלי סוף, כאילו, מאות שעות. מדהים. בקטע כאילו, הוא אף פעם לא נגמר, זה לא באמת קשור, זה לא באמת קשור לסרט. הוא היה כבר באורך של שעתיים ובאורך של 20 דקות, ועכשיו הוא באורך מוזר של 36 דקות, זה לא משנה בכלל. כאילו, העניין הוא שהייתי צריך לסיים את הסרט הזה עם עצמי, וכל הזמן חיכיתי לסיים את הסרט. כאילו, הוא כזה לסגור איזשהו מעגל. ואני תמיד אמרתי לעצמי שברגע שאני אסיים את הסרט הזה, אני אוכל כאילו לעבור לאיזשהו שלב חדש. ואני גם מקווה ומאמין שגם התנודתיות הזאת, תוך הדיבור, תוך השיח על זה, תוך הפתיחה, תוך השיחה, אפילו השיחה פה עכשיו, שזה דבר שבשבילי היה מאוד מאוד קשה, לגשת לסרט, לגשת לדבר על זה, כאילו זה מאוד מורכב. לפתוח את זה, למה, מה הסרט הזה, מה אני רוצה לתקן פה, אני לא רוצה, כאילו, הפוליטי, כאילו, העולם הוא העולם, יש מלא, לא נגמר, כאילו.
ברמה האישית שלי, זה משהו אחד קטן, שלי. ושאולי גם בתקווה יכול לגעת אולי בעוד אנשים. לדבר או להקשיב. אני חושבת שהתחושה הזאת, כאילו של איפה המקום שלי בתוך הדבר הזה, לעומת כאילו המציאות שהיא כל כך הרבה יותר גדולה, הוא נוכח בסרט. אני רגע רק אזכיר לכולם שבאמת אתם יכולים כבר להתחיל לכתוב שאלות אם אתם רוצים, ועידו, אם האוזניות, אולי תראה אם אתה יכול כאילו לדבר יותר למיקרופון, כי יש טיפה הפרעות, למרות שנראה ששומעים בסדר, אבל כן, אז גם אתם מוזמנים כן כבר להתחיל לשלוח שאלות, אני בינתיים ממשיך עם השאלות שלי. זה, אני חושבת שהאושר שאתה מדבר עליו, שאולי נבע מתוך העריכה האובססיבית, אבל הוא מאוד מאוד מורגש, כי בסוף השתמשת בטכניקות נורא מעורבות בסרט, זאת אומרת, גם להכניס את האנימציה, שהיא, אני חושבת, מאוד מיוחדת, כי היא נותנת פתאום איזה מבט על עולם מאוד מאוד פנימי, לעומת הצילומים שהם מאוד מאוד כזה דוקומנטריים וצזיתיים ובתוך השטח, וזה נורא מורגש בין האושר הזה. כן. כן. זה של משי לביץ' שהיא עשתה את הסרט אחר, סרט דומה שלה שגם עסק שנותנים את השם. וכן, יש כל מיני שילובים. הסרט, גם העשייה של הסרט, זה הכל נעשה תוך כדי שאני סטודנט צעיר. אז להדביק את הכל ביחד גם היה תהליך מאוד מאוד ארוך, לאיזשהו משהו אחד שירגיש זורם, וזה הכל מאוד מאוד מינימלי, חלק עם צלם, עם ג'מיל עזר, צלם שליווה אותי בתהליך הזה הרבה, וקרדו ואני, וכן, היה להדביק הרבה מאוד, כמו כל עולם הסיפור הזה בעצם, להדביק הרבה מאוד טלאים, זה משהו אחד שיכול להיות שלם גם קצת כאילו מוזר, זה מוזר או לא בדיוק ברור, והתחושה שלי, אבל בסוף הוא יצא כאילו, כן, יצא איזשהו שאלה. עד מתי המשכת לתעד בעצם, היה איזו נקודה שהיית מסוגל כאילו להניח את המצלמה ואז עברת לעריכה, או שהמשכת לתעד עוד הרבה הרבה תוך כדי? לא, הפסקתי לפני זה 3 שנים, היה 4 שנים, ומאז השוט האחרון הוא מלפני חודש, ממש בסוף הסרט. השוט האחרון ממש, הוא לפני איזה חודש בתנושות כזה של שרואים את הנחל פתוח בסוף הסרט, שוט שמסמל אתה יודע, יש משהו כן, יש משהו שאמרת שנראה לי מצלצל חזק, כי אתה אומר, לקח לך הרבה זמן להעיז כאילו לצאת עם הסרט, אבל קורה בתוך הסרט מעשה דומה, שהוא בעיניי ממש יציאה, שזה כאילו הבחירה לעשות פוסט פומבי בפייסבוק, וחשבתי על זה שזה נורא נורא דומה לתהליך של היציאה עם הסרט עצמו, של לחשוף משהו פנימי כזה, ו... באמת, אם אתה יכול לספר קצת יותר על ההחלטה הזאת וגם על התגובות שקיבלת, כי אני מניחה שזה היה באמת בתקופה שזה היה מאוד קונטרוברסלי, ותמיד, גם עכשיו. גם עכשיו, תמיד זה קשה. גם קשה להשתייך לאיזשהו דבר כלשהו, כל דבר. אם אתה משתייך לימין או לשמאל, או מתנגד לשירות בצבא או פטריות, כל דבר הוא קשה היום. כל השתייכות היא קשה בעיניי. וגם לצאת באיזשהו אמירה, או באיזושהי אמירה, או בגלל זה בסוף זה יצא כל כך כל כך אישי, ובאיזשהו אופן גם, גם היום קשה לי להגיד משהו ברור, כאילו, על העניין הזה. חוץ ממה שאני מרגיש, כאילו זה כל כך מורכב, בסוף הבנתי שאני אומר מה שאני חושב עכשיו, שכאילו כולם פשוט אנשים, בני אדם, ויש, ואפשר פשוט לדבר על הדברים, או להציף מה, מה את מרגישה, ולא, כאילו, יש הפגנות עכשיו,
באותה תקופה, ומלא מלא דברים שכאילו אני יכול להסכים איתם, אבל, אבל לי באופן אישי כבר קשה לי כבר לקרוא קריאה פוליטית רחבה, באיזשהו אופן, למרות שאני עדיין מעורב ברמה האישית של התודעה שלי. אולי בגלל זה הסרט מושך בסוף, כאילו, לטבע. כן, נכון. שלטבע זה התשובה, כאילו. בעיניי באמת, כאילו, שם זה, כאילו, כל המקום יותר גדול לטבע, להירגע. טוב, אז נפתח רגע פה שאלה ראשונה. דני, אתה רוצה לעלות ולשאול? אתה יכול טוען מיוט או שמישהו צריך? כן, אני עידו פה ככה בחטף הזכיר את העניין הפוליטי שכן ולא וכו', אבל אני חושב שיש פה עניין פוליטי מאוד מובהק. וזה לא רק עניין של יורים ובוכים וכו', ובעצם השאלה שאני שואלת עידו, ואני גם שאלתי אותך בטלפון, שדיברנו משהו בסגנון, אם נאמר צעיר לפני גיוס היה משתף אותך, אני מספר לך שהוא שוקל לסרב לשרת בשטחים, או לסרב בכלל לשרת בצבא מטעמי מצפון, כדי לא להיקלע למצבים האלה, ולא לעשות את אותם פעולות, שאני חושב שלכל בן אדם ברדש, ברור שאסור לעשות אותם. מה היית אומר לו? אני חושב שזה מאוד תלוי מה אמרתי לך, כי זה גם משתנה כל הזמן. וזה אני אומר, זה כל כך דינמי, גם כל ה... אבל אם הוא לא רוצה לשרת, אם מישהו היה פונה עליי ומדבר איתי, כן מה שהייתי רוצה לדבר איתו על זה. הייתי רוצה לדבר על זה. הייתי רוצה שירת הסרט, ושמע מה אני חווית. כאילו... הבחירה שלי היא לא להמשיך, כאילו לא להיות שם. אבל זה מתקשר באופן כל כך רחב, כאילו, להכל, לשלטון באופן כללי, כאילו, להיות אזרח באופן כללי. אז אני כבר לקחתי את זה למקום עם עצמי שאני אומר, אני בכלל לא רוצה להיות אזרח. לא רוצה שום, אני רוצה להיות בן אדם, עזבו אותי, אבל אתה נולד תוך סיטואציה כלשהי, שאתה, יש לך מלא חוקים ומלא, לא אם אתה צריך למלא בעצם, אתה נולד בתור אזרח. אז כאילו זה לא נגמר מבחינתי השאלה הזאת. אני כאילו, אני לא יודע מה, ברמה האישית, אני לא יודע, מה, אני באמת לא יודע מה, אני לא רוצה, קשה לי לצאת באיזושהי הצהרה, או אמרה כאילו להגיד אל, אפילו לא להתגייס, אל תתגייסו לשטחים. אני יודע שאני לא רוצה, ואני גם רוצה, שהייתי רוצה שנאמר, הילדים שלי היו מגייסים. אבל, אבל כאילו אני מאוד מתרחק מזה, ואני לא בטוח למה, אם זה מפחד להסתבך בתוך כל מיני, ואני רוצה חיים שיהיו יותר נוחים, ואני לא רוצה עכשיו, אני רוצה שיהיה לי טוב, בשביל גם, בין היתר גם לעשות טוב. כאילו יש לי בחירה של לעשות רגע הטבע, במקום שהוא מנותק מהכל, ושם באמת הרגשתי בהרבה רגעים שאני לא אזרח, לא קשור, ואין את זה. וזה, זה הבחירה שלי הייתה, ומאוד מאוד קשה לי לענות על זה אפילו, זה כאילו זה מה, ואני לא בטח קשה לי. אני חושב על זה. בטח מול אנשים, כאילו, בפומבי. כי גם יש אנשים שאני כל כך אוהב שהם מגייסים, אני לא רוצה גם לפגוע באף אחד. כל אחד צודק בדרכו, אז כאילו, לא רק בשביל להיות פוליטי ולהיות אהוב על ידי אנשים, זה באמת כי... זה מאוד מורכב. אני כן הייתי שמח ללכת עם הסרט לבתי ספר לפני צבא, שיראו מה אני חוויתי. או כבר אחרי צבא, זה דברים שכן הייתי שמח לעשות. לדבר עליהם.
לפעמים, אני חושבת שבאמת חלק מה שהסרט הזה עושה זה שהוא מראה בכל מיני דרכים ובכל מיני תחושות. יש עוד מישהו שרוצה לעלות ולשאול או לשתף אותנו בחוויית הצפייה שלו? וואו, יש לנו כבר 40 משתתפים, שזה דבר מדהים. נראה לי כולם עוד בשוק ובהלם מהצפייה. כן, אני אגיד, אני רוצה להגיד שזה כאילו בכלל הזוי כל הדבר הזה של... לא יודע. אני לא מבין בכלל למה, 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 למה לעשות את ה... מה אני עושה פה, מה עושים פה בסרט, למה... לא יודע, זה מאוד מבלבל בעיניי, אם אני גם אצל דברים עכשיו. יש לנו, אני אתן כן, אבל לאילנה היים, לעלות ולשאול, את יכולה בבקשה כאילו להוריד את המיוט? נכון, היא יכולה לבד. רגע, הנה. היי עידו, שלום. היי, שלום. קודם כל הסרט הזה הדביק אותי לכיסא. קשה מאוד היה לי להישאר עד הסוף. אבל אני, הייתה לי המון פעמים, עלתה לי השאלה שכשהיית עם הפלסטינים בישיבה כזאת של תנדו, ונתת לאדם להגיד את מילותיו הכואבות והקשות, ואתה ישבת שם בשקט, ואחר כך אתה כמעט לא אמרת כלום. אני רוצה לשאול על הרגע שבא קצת אחרי, האם הייתה איזו תחושה של אחווה או ריחוק? האם המפגש הזה הכל כך קיצוני, שכל אחד יש לו את הזכות המלאה לרגע אחד להגן על עצמו, גם כשאתה חייל, וגם כשעכשיו אותו מוחמד או אחמד יושבים, או אני לא זוכרת את השם, יושבים לידך, ומספרים לך את הדברים הכי קשים, הכי טראומטיים. אז אני באמת, זאת שאלה הראשונה. והשנייה, אחרי שתאמר לי אם היה תחושה של מפגש, אם הייתה תחושה של מפגש, אם אתה בעצמך מוכן להסתכל על הדברים האלה, כמו אחמד שאמר, כואב לי, השתנתי כל לילה במשך 8 שנים. תודה. אני אוהבת אותך, עידו. כן, הייתה תמיים, היינו התקרבנו. גם עם אחמד וגם עם זיאד. זה הגיע למקומות שהיה קשה להגיע איתם למפגש ולדבר על הדברים האלה. ואחרי זה אני חושב שכן משהו התקרב וישבנו והיה קרוב יותר. ממש של... כנראה שאני עדיין מנותק מזה פשוט, אני עדיין באיזשהו ניתוק. אני כן הרגשתי את הכאב של אחמד, וגם של זיאד, לפעמים. אבל עדיין לא כמו ש... עדיין זה לא כמו שהם מתארים את זה, כמו שהם חוו את זה, גם היום. שאני לא הולך יותר לצבא, לא רוצה להגעת בזה יותר, אני כאילו פציפיסט באופן עקרוני לפחות. משתדל. אבל כן, אני חושב שכן, שעדיין יש ניתוק כלשהו ו... כן. וכשאתה רואה את הסרט היום, ישבת וראית את הסרט יחד איתנו, אני בטוחה. כן. היה חיבור או שהיית בניתוק? היה חיבור לפרקים, כן, אבל גם הרבה פעמים לא. זה כל כך מורכב, כאילו,
שחיתי בתוך הפצע הזה, אז חוויתי את הרגעים הקשים כבר הרבה מאוד טעמים. כעס מטורף על המדינה ועל הדגל ועל אנשים שמשרתים, ואני לא רציתי את הכעס הזה, לא רציתי את השנאה הזאת בתוכי, אז אני חושב שהניתוק הזה בא למקום הזה, שאני רוצה להיות במקום עם עצמי, שהוא בלי כעס ושנאה. לא, כאילו, אז אני חושב שזה איזשהו, שלחיות את הכאב הזה לא תיר בי הרבה ברירה, אלא באמת לחיות עם הרבה מאוד כעס, ברמה קיצונית, כאילו, מלא מחשבות קיצוניות מאוד היו לי, מול המדינה, הדגל, הכל. כן, מעניין. כן, אז הסרט הוא גם השלמה מסוימת באיזשהו מקום. עם המדינה. כן, להשלמה עם הכל. יש לי רמה רחבה כלשהי שאני לא בדיוק מצליח להבין אותה עם עצמי עד הסוף, אבל יש את זה רמה רחבה כלשהי שכולנו משתדלים, כולנו פוחדים. יש כאלה שנולדים לסיטואציה מטורפת שהם חיים ככיבוש בשטחים, וזה מאוד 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 קשה. וזה עובר מאוד חזק בסרט. כן. כל אחד יש לגיטימציה לפחד ולכאב, גם אתה כאילו בתור כובש, בסרט זה עבר נורא חזק. אני כצופה, שליבי דווקא הלך אל אחמד, פתאום ראיתי את הלגיטימציה שבעצם השתיקה שלך והניתוק שעובר לאורך כל הסרט, איך אתה מעביר את הלגיטימציה שלך להיות כזה ולא משהו אחר, ובגלל זה הסרט הזה הוא מאוד חזק, הוא מאוד נוגע, כי הוא מעמיד אמת בלי להגיד אותה, אבל זאת האמת של המקום שלנו, שלכל אחד יש את הלגיטימציה להיות משהו בלית ברירה. כן, נכון. אז תודה רבה רבה לאילנה. חברים, אנחנו כזה כבר קצת לקראת סיום, אבל אני כן אתן עוד הזדמנות אם עוד מישהו רוצה לשאול או להגיד, ואם לא נעשה ככה איזו שאלה אחרונה, ונודה לכם שהייתם איתנו כאן בהקרנה המרגשת הזאת. אז מישהו או מישהי? אתם יכולים לכתוב בצ'אט, אם אתם מרימים את היד לא בטוח שאני רואה אתכם, כי יש פה הרבה אנשים פשוט. אוקיי, רק רגע. טוב. רוצות לשאול משהו? טוב, אז אני רק אשאל, כן, ככה איזשהו משהו אחרון, וגם עידו, אם יש עוד איזה משהו שתרצה להגיד ככה לפני שנסיים. רציתי לשאול על השם של הסרט, שבטח גם היו לו הרבה גלגולים. בספר? כאן נשמע לי כמו צירוף מילים יפה. וכן, זה כל הסרט, זה גמגום בעיניי, כזה, לא יודעתי בדיוק מה אני עושה, אבל אני עדיין לא בטוח בדיוק מה זה עושה, או מה הסרט הזה עושה, או מה אני עושה ביצירה הזאת, אבל כאילו זה הדבר שהייתי חייב לעשות, להיות שם. וזהו, אני בגדול מחפש למצוא מילים לסיום שהם יביאו תחושה של אופטימיות וחמלה, ועם כל עם הכאב, ועם כל מה חוזר לאוקיי, אבל מה עם הרבה מאוד אנשים שחיים שם, שחווים את האלימות הזאת כל זה עדיין ממשיך. ואני לא יודע, אני אמרתי לעצמי פעם שאני לא אסיים את הסרט הזה עד שיהיה שלום. אני לא אסיים אותו, ואני כאילו, והמחשבות כאילו, לא, אמרתי גם למורה שלי, אני יודע מה שיקרה. אני כאילו, אני עד אחד,
הייתי בככה, אבל זה לא בריא, כאילו באיזשהו אופן, אז אני עכשיו כל הזמן מנסה למצוא לשמור על איזון עם עצמי. כן, בעזרת השם, כאילו, יהיה טוב. והכיבוש יסתיים גם. לא יודע. אין לי באמת סוף, כאילו. לסיים את זה בצורה אופטימית, כמו שהייתי רוצה. נראה לי, אבל זה איחול טוב לסיום, וגם זה שהמסע הזה ממשיך. כן. אבל הוא עובר לגלגול אחר אולי עכשיו שהסרט בעולם. כן, מעניין, מה קורה. טוב, חברות וחברים, יקרים ויקרות, ועידו יקר, אני רוצה באמת להגיד לך תודה רבה על הסרט שלך. אמרתי לך כבר, אבל אני חושבת שבאמת משהו שכל כך זורח את הכנות מתוך כל כך הרבה רגעים שיש בתוך הסרט, וגם יצירתיות ומשחק ושעשוע שהם מהולים בתוך נושאים מאוד מאוד קשים, אבל זה באמת